חבר'ה, שלום, חג שמח. בזכות האור של ראש השנה לאילנות, חידוש. איך יודעים שפטריה תורמת לנו תכונות של עולם הבא? הרבה תכונות היא תורמת לנו, מאוד מאוד נפלאות ונשגבות. ותכונה אחת מאוד מעניינת, שפעם דיברתי על זה ככה על קצה המזלג, כי באמת גם עכשיו אני לא יודע יותר מזה, אבל קטע מעניין, הפטריה אין לה פסולת. הפטריה לא מפרישה שום דבר, ואתמול ראיתי בתנא דבי אליהו במוצאי שבת, זה ספר של אליהו הנביא, כתוב שם, מצווה לקרוא בספר הזה במוצאי שבת. אז כתוב שם בפרשת בשלח שלושה דברים שבעולם הבא הקדוש ברוך הוא פותר אותנו מהשלושה דברים: מיצר הרע, ממלאך המוות ומישיבת בית הכיסא. אז זאת אומרת, בעולם הבא אנחנו אין צועה, אין פסולת בכלל, כי העולם הבא הוא כולו טוב. אם עכשיו אנחנו בעולם של בירורים, פה יש גוף, נשמה, טוב, רע, אישה, גבר, שמה. אז הפטריה היא דווקא על ידי החיבור הזה שאנחנו לאחרונה התחברנו לעולם הפטריות, כל העולם האנושי התחבר לעולם הפטריות. אתם יודעים שזה דווקא התרופה שהקדוש ברוך הוא הקדים אותה למכה, כי בדיוק לפני שלוש ומשהו שנים התחילה גם הקורונה, וגם קצת לפני התחילו גל התעניינות בפטריות, וככה הגענו אנחנו לאמנית המוסקרי על הגל הזה. ופעם ראשונה בהיסטוריה שבצורה כזאת עממית נפגשו פטריות, אמנית המוסקרי, ואנחנו עם ישראל, כי זה לא היה אף פעם. למרות שפעם שעברה שהאנושות התעניינה בפטריות, זה היה באור כסדים, בצורה הכי עממית, בצורה הכי מבוססת, ומשם יצא אברהם אבינו. עכשיו עוד פעם, העולם מתחיל להתעניין בפטריות באותם כלי גודל, כלי מידע שהיה פעם. ואמרתי, כל פעם שהעולם עולה שלב, מופיעות פטריות בעולם, בין שזה בראשית בריאת העולם, בין שזה וכסדים ואברהם אבינו, שזה גם התחלה חדשה של העולם, כי בהי של אברהם נברא העולם. אז הפטריה תלמד אותנו הרבה דברים, ובין היתר תלמד אותנו לא... אנחנו גם עכשיו אנחנו מרגישים את זה שאנחנו פחות מדברים לשון הרע, נכון? שמתם לב? לא בא לכם, לא ניבול פה ולא לדבר לשון הרע. אתם גם שוקלים עכשיו כל מילה, למה להגיד אותה או לא, נכון? אז זה כבר התחלה, זה ברוחניות, זה מתחיל להשתלשלות של הדבר הזה ברוחניות קודם, ובסופו של דבר גם הגופות שלנו הם התחברו, הם יקבלו את המהות של נשמה, כי זה התכלית. הנשמות ירדו פה לעולם הזה כדי להפוך את העולם הזה. טוב, נכתבו ספרים על גבי ספרים על העניין הזה של תיקון העולם על ידי נשמות שלנו, על ידי תורה הקדושה, תורתנו הקדושה, תורת משה ותורת השם. יש כביכול שתי תורות, תורת השם תמימה, תורת השם תמימה כי זה תורה של עתיד לבוא, תמימה כי אף אחד לא נגע בה עדיין, היא בתולה, אז תשמח בתולה במחול. אבל זה סיפור לפעם הבאה בעזרת השם. אז רציתי רק להגיד שבעזרת השם שיהיה לנו היום ראש השנה. היום יש לנו ארבע ראשי שנה, אתם יודעים, ליהודים יש ארבע ראשי שנה. ראש השנה היום של אילנות, אז ראש השנה שמח. האדם הוא עץ השדה, אנחנו כולנו קצת אילנות, כי גם אילן הוא חיבור.
ואנחנו חיבור. אילנו חיבור בגימטריה 91, זה שילוב של שמות הוויה אדנות, מה שנקרא. וגם אנחנו, אנחנו גם קצת אילנות. אילנות שמהלכות ומדברות. אז שיהיה לנו שנה חדשה מוצלחת והרבה מזל טוב, ושבאמת נשמור על עצמנו כמה שפחות, להוציא פסולת החוצה, להפוך את הפסולת שלנו, כמו שידעת הפטריה, להפוך את הטומאה לחיים. כי הרי הפטריה היא נמצאת, שמעתם פעם על שער הנון? אתם יודעים מה זה שער הנון? זה שער ש... זהו, שער הגאולה, שערי הגאולה, שערי נון, שער הנון. אבל אנחנו לא יכולים להיכנס לשם כי יש שם טומאה. זה משהו מפחיד מאוד, שאתה נכנס לשם, אתה מתבטל, לא יוצא. אבל הפטריה כן נכנסה לשם, כי הפטריה אוכלת את הטומאה והופכת אותה לטהורה וקדושה. כי הפטריה, על ידי שאוכלת דבר מת, היא יוצרת דבר חי. אז הפטריה דווקא חפשי מתאימה לתפקיד הזאת, להיכנס לשער נון, להפוך את הטומאה לחיים. אז גם אנחנו צריכים ללמוד מפטריה לא רק להיות בריאים, לקבל ממנה. לקבל ממנה, לא להציג פסולת. מה זה הפסולת? לשון הרע למשל. גם ישבת, אני למשל, אני מציל בריכה, אני הרבה רואה, ברוך השם, אנשים באים, נהנים, משאירים אחריהם פסולת. לא יפה. לא צריך לשאיר פסולת. צריך לשיר. כל העולם כולו גשר צר מאוד, זה שיר. יאללה, שנה טובה, ברכה והצלחה.